לדבר, במיקרופון אני לא מדבר, רק לשמוע. טוב, בואו נעשה ביחד טאצ'ה. כזה טיפה. להשאיר אותו במכנס, להשאיר אותו במכנס, אני אזיין אתכם, תפסיקו עם השטויות שלכם. זנה, אני יודע שכבר שאלת זנה, אני יודע ששלפת כבר, אני יודע, תחזיר את זה לתיק, תפסיק כבר. דיברנו על זה כבר, כוס אמא שלך. לקבל קצת צבע. אני מציגה את עצמי היום. היא בת 16, נראה לך שמישהו מהצ'אט שלי אכפת לו? הבתולי חיבוק האלה, נראה לך שאכפת לו? יולי ויצמן. היום אני מסתכלת על זה כהמון דברים, כי היום זה לא רק כאילו... איזה קטע שילדים קטנים יכולים כבר להגיע לרמה כזאת של כסף ולזה? מכוונת, כי אין לי עדיין שירים כדי להגיד יולי ויצמן זמרת. אבל אני גם לא רק משפיענית. אז כאילו זה הכל מתחבר. זה פשוט יולי ויצמן. כאילו דבר ראשון אני אהיה לוי. אם היה מלך ל-NPCs, נשבע באלוהים שאם מלך ה-NPCs היה לו כתר, הוא היה חובש אותו כל יום בגאווה, אחו שרמוטה. אבא שלו זה בין האנשים הכי מוכשרים שיצאו ממדינת ישראל ויצא ממנו חרא ורפש. אם הבנתם את זה, אני לא אוהב אותו, אחי. אני חושב שהוא בזבז את הכישרון שלו ולקח אותו לפח. בן 15, מוזיקאי, יוצר, כותב, מלחין. רגע, צ'אט. לשחק גם בכמה סדרות. תלמיד? תלמיד, כמובן. אבל הוא נראה ילד ממש חמוד. בבקשה. קריירה מצליחה, הופעות, קמפיינים ולוז שלא מבייש מבוגרים. אייל לוי בן 15 שעולה לכיתה י' ויולי ויצמן בת 17 שעולה לי"ב. הם חיים בקצב מהיר שהתחיל הרבה לפני שהכירו את... היא בת של מישהו מאוד מוכר, נכון שאת? היא בת של מישהו עשיר אחו שרמוטה. אני לא זוכר מי זה, אבל היא בת של מישהו עשיר אחו שרמוטה. מערכת השעות של התיכון. אני הולכת לבית ספר, והייתי בבית ספר אמריקאי. מיכל הקטנה? לא מיכל הקטנה, אחי. בעלה של מיכל הקטנה, אחי. הכל בסדר. והם רואים אותי כיולי, הם לא רואים אותי, לא מקשרים אותי לשום דבר, פשוט יולי. ואז פתאום חוזרת הביתה, וכולם כותבים לי הודעות. יולי, you blew up, what happened? כאילו, העליתי כולה סרטון שאני מתארגנת, ובאותו רגע כאילו אמרתי שאני חייבת לרחב על הגל הזה ולהמשיך. יש לאבא שלה חברת מאוד מלונות. make sense, אחי. חזרתי! אבא שלו כתב את השיר הזה. הייתי בן 12, כל החיים שלי אהבתי לשיר, וזה יש לי משפחה גם מוזיקלית, אבא שלי מעשד להקת הנבואה, אם את מכירה, אמא שלי פסנתרנית, האחים שלי הגדולים מנגנים כאילו גיטרה, פסנתר, מפיקים גם, מתעסקים בזה, אז אני כאילו תמיד הייתי הזמר בבית. ואז יום אחד הגעתי ל1,000 עוקבים, ב1,000 עוקבים אתה יכול לעשות לייבים בטיקטוק, פתחתי לייבים, התחלתי לנגן עם היוקללה שלי שהייתה לי בבית ולשיר שירים, ובאחד הלייבים המנהל שלי של היום נתקל בהם, והוא ראה את זה והוא כאילו ראה בי פוטנציאל כנראה, אני לא יודע, וחתמנו על חוזה, התחלנו להוציא, התחלנו לעבוד. כוכבים מתחת לגיל 18 הם ממש לא תופעה חדשה. בוקר טוב, הולידיי. אבל בעידן הרשתות החברתיות זה הפך לשכיח יותר, ממוקד יותר ומדויק What the fuck was that, אחי? לקהל, נוער שמדבר לנוער. רוב התוכן שלי הוא על הדרך, כאילו, אין באמת פעם אחת שישבתי ואמרתי, חוץ מאיזה כמה קמפיינים, ישבתי ואמרתי, בואו נצלם עכשיו סרטון, חייב תוכן. לא, זה לא קרה. תמיד אני מתארגנת ואני כאילו עושה לעצמי. בואו תראו איזה חדר, צ'אט. תראו איזה חדר, צ'אט. תראו איזה פאקינג חדר, צ'אט. היא יכולה לגדל את נדב וולף פה. פה זה כל הקובייה שהוא צריך, אחי. אני לפעמים זמן, למרות שכשאני בלחץ, אז זה יוצא לי הכי יפה. תדעו.
להפוך לדמות מוכרת בגיל צעיר כל כך זו חוויה יוצאת דופן, מרגשת, מסעירה, וגם שוברת שגרה. אבל לצד כל זה יש גם מחיר שלא כל בני גילם נדרשים לשלם, בעיקר כשגדלים בבית שבו החשיפה בלתי נמנעת. אני זוכרת את היום הזה. אני אישית לא ידעתי על זה. גיליתי על זה מפוסט של גיא פינס. יש לזה הרבה מחיר. ואז אני רואה כאילו פוסט נפרדים, לא הבנתי מה זה היה. אני שולחת את זה להורים שלי ואני כזה, מה זה? כאילו למה? הייתי בשוק. ולא ידעתי למי להתקשר, באמת. עם כמה שכאילו רואים מבחוץ, יולי, יש לה עוקבים, כולם רוצים להיות חברות, כאילו, לא תמיד, אין לי הרבה חברות, אין לי חברות. יש לי את הבן זוג שלי, והבית ספר, והקריירה שאני בונה לעצמי, אני הרגשתי... למקרה שטעיתם צ'אט? למקרה שטעיתם, זה לא בית מלון, זה הבית שלה. למקרה שטעיתם, לא יודע, אולי טעיתם וחשבתם, רגע, זה בית מלון, לא, זה הבית שלה. 5 חודשים מסמים, וזה בזכותך, רק רציתי להגיד תודה. בזכותי אתה נקי מסמים 5 חודש, גבר? זה 5 חודש שישנתי בהם הכי הרבה בחיים שלי, גבר. זה 5 חודש שאני כל יום עושה אחי בנג, על מה אתה מדבר, אחי? זה 5 חודש שעשיתי כל כך הרבה, כל התקופת מבחנים הזאת, אחי, הייתי עם ציאנית לרקה, על מה אתה מדבר, אחי? איך בזכותי הפסקת לעשות, אפשר לסמפל את מה שאמרתי עכשיו, נדר שאפשר לסמפל את מה שאמרתי עכשיו, אחי. אם הבנתם מה אני אמרתי, אני לא הבנתי. הקריירה שאני בונה לעצמי, גם קרובת משפחה שלה נרצחה על ידי הנוחבות השרמוטות האלה. too deep, זה בן אדם, too deep, אחי. סך הכל מדברים על הבית, אחי. לא היינו צריך להגיע, אחי, לרזולוציות האלה, חתיכת חולה נפש, אחי. אמרו לו, הוא יגמור כמוך, פר, פפרוני, פפורוי. אתה צודק, אחי. תודה רבה ל-200 ביץ, קריספי ווין ולבן אדם. תשמרו את הכסף, תשמרו את הכסף למשחק, תשמרו את הכסף. נראה לי אני גם אעשה עדכון שאני כאילו יוריד את המחירים של זה, שיהיה יותר מצחיק. נראה. אני הרגשתי כאילו העולם קורס, לא ידעתי מה לעשות. אני הייתי בבית ספר רימון, כאילו הייתי אמורה לעלות להופיע, קפאתי והייתי צריכה לשיר. כאילו לא הצלחתי להוציא מילים מהפה, ופשוט, את מכירה את זה שאת כאילו הרוק, כאילו הדמעות נתקעות לך פה? אז ככה. ואז פשוט לא ידעתי מה לעשות ואמרתי כאילו, מאותו רגע פשוט אמרתי לעצמי, שימי על עצמך מסכה. האמת שהיא שרה ממש יפה. אני ממש יכול לשמוע את רונן ג'יג'י מאחורי עם הגיטרה. ממש רונן ג'יג'י ניגן לה ברקע. היו מגיבים לי, אבל זה אף פעם לא נגע בי, כאילו, גם כשהייתי קטן, אני לא חשבתי שזה יגיע לי למציאות. היו ילדים שרוצים אחרי בהפסקות, ומציקים לי כל מיני דברים כאלה. רק בגלל שאתה... הפרצוף שלו נורא ממורכז, אתם שמים לב לזה? איזה ילד גבר נודר. אבל הפרצוף נורא ממורכז. כאילו, הכל נורא באמצע. כן. היא שרה סבבה לגמרי, היא שרה טובה. כאילו, נראה לי. לא נראה שעשיתי להם עוד משהו. כאילו לקחו את הפרצוף שלו, בוא נגיד, זה הפרצוף שלו, סבבה? זה הפרצוף, עשו לו ככה. כמו באייפון שאתם עושים, יש את להגדיר, יש את להקטין, ויש את להגדיל, אז עשו לו ככה. אתם מבינים את הכוונה שלי? משהו. דיסקליימר? לא, על מה דיסקליימר? צחקתי, די כבר. חשבתי שזה יעבור גם. המשכתי לעשות את זה כאילו, בלי פחד. הלוואי הייתי בגיל שלו הכי מצליח ככה, הלוואי אחי. הכל מקינה צ'ט, הכל מקינה. זה באמת עבר, אפילו כאילו, הזמינו אותי בכנסת לדבר על זה, לנאום. ועכשיו אחרי כמעט 2 אני מעיז לשתף את הסיפור מה הוא משתף? נגעו בו? מה הוא משתף צ'ט? הזה עם הקהל שלי, וכתבתי על זה שיר ביחד עם שותפים. מנסה להתמודד אבל זה... לא, מה אחי, הבני זונות, על מה הוא שיתף? חרם? סכן מרבון. לא קל, מדברים עליי כאילו אני לא כאן. ובשיר אני מדבר גם בעיקר על הילדים האלה שעמדו מהצד, כל מי שצחק ולא עשה כלום, כל מי ששתק ולא... אמרו עשו עליו חרם בגלל שאמרו שיש לו פרצוף מרוכז באמא שלכם?
וואי, נודר סליחה, אחי, אני מתנצל נורא, אם אתה תראה את זה אי פעם, אחי, אני צחקתי, אני סטלבט, כולי רק סטלבט, אחי, לא חשבתי שאני לא הראשון שאמר לך את זה, אחי, אני מתנצל. באמת הייתי בטוח שאני הראשון עם מספיק חולה נפש ועם מוח כזה קרימינלי, אחי, כדי לחשוב על זה, אני מתנצל נורא, אחי. מתנצל נורא, אני מה זה סליחה, אחי? לא, תירגע, כוסים עם אמא שלכם, אחי. סתם, האמת שידעתי, עשיתי את זה בשביל התוכן. האמת שלא, אני... העז לקום. אני רוצה להגיד לכל מי ששומע אותי, תחשבו שזה יכול להיות אתם, תפסיקו להתעלם. וזהו, עכשיו אני אחרי זה כבר. הוא הכניס את זה אחר לשיר, תחשבו שזה אתם, תפסיקו להתעלם, בדוק הוא הכניס את זה לשיר, אחי. בעצם המילים שלו לא too deep, אחי. כאילו. כתבנו שיר חדש. תגידו לי אם להוציא את זה. את כל שנה מחכה לזה, ואתה הרי... האמת שהוא שר גם יפה, צ'ט. תכלול לא משתנה, כל הכבוד להם. היום זה את וכל החברות. היה לי חופש גדול, כאילו, מיוחד כזה. תשמעי, לדוגמה, אפילו מחר... די, מה הוא לא? הוא שר יפה מאוד, אחי. אבא שלו בין הזמרים הטובים שיצאו מהמדינה האוטיסטית שלנו, אחי. יש לי הופעה, אתמול הייתה לי הופעה, היום אני פה. אבל בתוך כל זה, תקשיבי, אני היום הייתי גם בזולה עם חברים בים, עכשיו אני מצטרף שיש לי זמן, כי זה הכי כיף בעולם. אז ניסיתי להם אחרי ההופעה, שעה וחצי נסיעה, לא היה אכפת לי. רציתי להיות איתם, העברתי איתם את הלילה. בגלל אם ישנתי קצת פחות שעות, זה היה קורה את זה כאילו... טוב, אני רוצה לחוות גם חופש כמו כל נער רגיל ולנות עם חברים שלי. טוב, הסרטון הזה מיועד לכל הבנות שחוזרות איתי שבוע הבא לבית ספר. גם הם יצטרכו כולם עשירים, אבא שלו לא עשיר, אחי. להחליף בשבוע הבא את התאורה המקצועית באור פלורסנט של כיתה. אבל למרבה ההפתעה, הם... הבנות שחוזרות איתי שבוע הבא לבית ספר. גם הם יצטרכו להחליף בשבוע הבא את התאורה המקצועית באור פלורסנט של כיתה. אבל למרבה... מישהו יודע מי זה, צ'ט? מישהו יודע מי זה? אוקיי, אני חייב להגיד את זה. מישהו יודע מי זה? כן, צ'ט, זה האלה מהטיק טוק, יש להם איזשהו שם, הייפר זי, הייפר איקס, יש להם איזשהו שם, נכון? הייפ משהו, הייפ משהו, נכון? כן, הייפ קורס, סבבה? אתם יודעים, צ'ט, שאני והוא היינו חברים, כאילו, הוא באר שבעי, דרך אגב. היינו כאילו באותה חבורת חברים, פעם. ותמיד שהוא היה רוקד, צ'ט, תמיד שהיינו יוצאים לפורום, לברקה, דברים כאלה, תמיד שהוא היה רוקד, היינו צועקים לו. מסטולים מתים, היינו צועקים לו, יואו! תמיד, תמיד. וואלה, קוראים לו עדי, אחלה גבר, באמת אחלה גבר. לא יודע איך הוא הגיע למצב הזה בחיים שלו, לא שופטים. איך אני הגעתי בגיל 27 למצב שלי, שאני יושב פה, אחי, בגיל 27, אחי, ומגיב לאנשים שיכולים להיות הילדים שלי, פאקינג הילדים שלי. איך הגעתי למצב הזה? אף אחד לא יודע, אז אני לא שופט, אחי. אני לא שופט. אתם תשפטו כמה שבא לכם. אתם בגיל הזה, אתם יכולים לשפוט. אני לא שופט, אחי. אתם יכולים לשפוט. אני אפילו ממליץ לכם לשפוט. אני ממליץ לכם לשפוט, אחי. דוד דביר אני ממליץ לכם לעשות. 2, זה מה אני ממליץ לכם. אני לא שופט, אחי. אני לא שופט. הרבה ההפתעה, הם דווקא לא סופרים את הדקות לחופשה הבאה. 1 לספטמבר שתחזרי ללמוד, דווקא את הולכת למקום שאת מרגישה בו הכי רגילה זה בבית ספר? כן. כאילו, אם אני מאחרת לזה, יש לנו רכזת, ככה זה עובד שם, אז כאילו, קוראה לרכזת שלי, מתקשרת אליי ואומרת לי, לא הבנתי איפה את. או אם זה המנהלת שלי שמתקשר אליי, רועי וצועק עליי, איפה את? את לא מגיעה. כאילו, מה איתך? ואם הוא אומר לי, בואי לחדר, בואי נדבר, כאילו, בואי נראה מה איתך. תקופה האחרונה, צ'ט. בתקופה האחרונה, בואי לחדר, בואי נדבר בבית ספר, באמת מפחיד, אחי. ראיתם שגם היה מורה עכשיו? ראיתם שגם היה מורה עכשיו ששכב עם תלמידה? לא רק מורה ששכבה עם תלמיד. ראיתם? זה מתרבה העסק. זה מתרבה, אחי. מגיל 12, אחי, הוא איתה. מגיל 12. זה גם בפתח תקווה, צ'ט. אחי, מה הולך בפתח תקווה? מה זה העיר הזאתי? מה זה העיר הזאתי, אחי?
מעיר של בתי חולים, אחי, ומוות, פתאום עיר של פרו ורבו, אחי. מה זה החרא הזה? מה קורה איתך? כי לפעמים אני מרגישה שזה כמו פסיכולוג בשבילי הבית ספר. כי זה המקום כאילו שאני יכולה לברוח מהכל. מרגישי שזה המקום שהוא כאילו סגור כזה והוא בשבילי. אז את ממש סבבה שמתחילה שנת לימודים. וואי, אחי, כן. אני לא מבינה למה אנשים לא. כאילו, אני מרגישה שבאיזה שלב מסוים אנשים מתגעגעים לבית ספר. כן, חד משמעית, את צודקת ב100% גברת. אני מתגעגע לבית ספר, אני כל יום מתגעגע לבית ספר, אני מתגעגע לבית ספר, תהנו מהחיים שלכם, אני מתגעגע לבית ספר. איזה כיף היה, אחי, איך היינו נועלים אורות בכיתה, גוררים ילדים בהפסקות, איזה כיף היה באמת, איזה כיף היה באמת. איזה סטלות במחששה, איזה דחיפת ראש לאסלה למים עם הקקי, וואו, איזה כיף היה, אחי, באמת, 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 באמת. מקל אוזניים היה לו עוד הרבה שימושים חוץ מלנקות האוזניים, איזה תענוג, אחי, באמת, איזה תענוג. וואי, איזה כיף. איך אני מתגעגע. לתחת? מה פתאום? היינו שוברים אותו לשתיים, ואז, לא משנה, אני לא יכול להגיד את זה קצת... לא, צ'ט, לא נראה לי זה חינוכי, צ'ט, לא נראה לי זה חינוכי, לא רציני, לא נראה לי זה חינוכי, צ'ט. היינו שוברים את המקל אוזניים עם העץ, אם אתם שוברים אותו לשתיים, אז יש לכם חלק שהוא נורא חד, וגם הוא יכול להיתקע, כי הוא נורא חד וזה כאילו גם עץ, אז אם אתם נגיד לוקחים את המקל, ותוקעים אותו בגב של מישהו ומרימים אותו למעלה, אז הוא גם לא יכול להוציא את המקל אוזניים שנתקע בו. אז יום אחרי זה הוא בא עם מוגלה כזה, וואי, שט, זה לא אני עשיתי את זה, זה לא אני הייתי עושה את זה, זה לא אני, זה אנשים אחרים, וזה הצחוקים שלנו. עוד את הטוקי שלי מבואס ואני, מה? שט, למה בן זונה? זה לא הייתי אני. וזה גם לא היה עכשיו דקירה, זה לא עכשיו דקירה של אלימות, אתם יודעים, זה הצחוקים, כאילו, זה הצחוקים. עוד את הטוקי שלי ברח היום, ואני מבואס רצח? אחי, מה זה א', לא אכפת לי. בוא נתחיל מזה שלא אכפת לי. דבר שני, וומפ, אחי, זה טוקי. הוא אמור להיות חופשי, אחי. בעיה שלך שלחדת אותו, חתיכת זבל. מגיע לך, אחי. חזר לטבע, לחיים האמיתיים שלו, אחי. ווואלה, אם הוא ברח, כנראה שיש לו סיבה, אחי. וואלה, יכול להיות שאתה לא היית טוב אליו, אחי. מה לעשות? מה גויאבה, צ'ט? מה גויאבה? מה עשיתי? מה רשע? מה עשיתי? למה גויאבה? יא זין, הוא נדרס והביאו אותו לווטרינר ואימצתי אותו. בוא'נה, היה לך טוקי אוטיסט. איך טוקי נדרס, אחי? הוא אמור להיות באוויר. בוא'נה, היה לך טוקי אוטיסט, אחו שרמוטה. ויותר מזה, אחי, אתה קולט שהטוקי נדרס, הבאת אותו לווטרינר, אחי, אימצת אותו והוא עדיין בחר לברוח, אחי. זה כמה הוא מעדיף לא להיות איתך. אתה רק מצדיק את מה שאמרתי, אחי. אחי, איך טוקי אוטיסט, אני לא יודע איך אתה בכלל יכול לדבר. מה לא נעים, צ'ט? מה לא נעים? איך יכול לדרוס טוקי? למה גויאבה, צ'ט? מה עשיתי? איך טוקי יכול להידרס, אחי? הוא אמור לעוף. וואלה, קוראים לזה הברירה הטבעית, אחי. הייתי צריך לתת לו למות, אחי, זה הברירה הטבעית, הוא אוטיסט, אחי, צר לי. מה? לא קרה לך שדרסת יונה בטעות? אתה מבין? אתה רואה אותי לוקח אותה ומגדל אותה ומאמץ אותה? שמסיימים. כאילו לא בא לך... זה הברירה הטבעית, אחי! אם היונה מספיק מטומטמת להיות על הכביש, אחי, ולעשות, אחי, בטן גב, אחי, כאילו היא בסוואנה, אחי, בעיה שלה, שלא תצפה, שהיא תתעורר, אחי, 2 feet under, אחי, עם כל הכבוד, אחי. בעיה שלך, אחי, מה אני אעשה? זה כמו חתול, אחי.
זה כמו חתול. חתולים אני מרגיש שבאיזשהו גיל מסוים, נכון? כמו שלאפריקאים יש לצוד נמרים כטקס, כמו, איך קוראים לזה? כמו בר מצווה אצלנו, לאפריקאים יש לצוד נמר, אחי, סבבה? לאפריקאים יש לצוד נמר, לצוד נמר, אם אתה חזרת, לא חזרת על המעק, אחי. ככה יש גם לחתולים, אחי. הם עומדים ככה ליד הכביש, אחי, עומדים, מחכים שברכב, עברת, אין בעיה, ברוך הבא לחיים הבוגרים, אחי. לא עברת, אין מה לעשות, אחי, unlucky הברירה הטבעית. ככה זה מרגיש, אחי. ככה זה מרגיש. אני לא צוחק, באמת יש... נו, אמרת אתיופי... אחי, אתיופים זה באפריקה, צריך לי לאכזב אותך, אחי. וחוץ מזה... מה להתנצל? זה באמת נכון, אחי. יש טקסים כאלה. מה זה, אחי? יש טקסים כאלה. מה זה? יש טקסים כאלה, אחי. למה זה חדש לכם? לא הבנתי, אחי. כל דבר פוגע, קוקסינלים. רגע, צ'אט, רגע. אריתראי גנב לי את האופניים היום, הבן זונה. אחי, אריתראי נראה לי זה העם היחיד שגונב אופניים ולא עולה עליהם. הוא רץ לידם, אחי. זה יותר מהיר מהליטרלי לעלות על האופניים ולנסוע, אחי. די, צחוקים קצת, לא קרה כלום, אחי, לא קרה כלום, צוחקים. יש להם שריר כזה ברגל שאין ללבנים. בן זונה, אהרון הזה זה חולה נפש באמא שלי. שנדבר על נגץ? גם נגץ, אחי, היה צריך למות, אחי. היה צריך למות, מה? נגץ, היה צריך למות, אחי. אין מה לעשות, אחי, הברר... וואו, אמא שלי פותחת את הדלת, קבלו. היי, מה? מה קרה לך? לא, אנחנו משחקים משחק של סחר בסמים, אז אני נכנס לדמות. חניתי רחוק, לקחו את כל החניות פה. באמא שלי. מה את אומרת, אמא? מה שלומך? מה ככה? מה את אומרת על הלוק שלי? זוועה? תתביישי לך. למישהו ברח התוכי היום, הוא אמר עכשיו, אני ברח לי התוכי. והקטע, ברח לו התוכי, ולפני זה, התוכי נדרס והוא אימץ אותו. תגידי לי את האמת, זה לא אומר שהבן אדם מתעלל בתוכי וגם הוא אימץ אותו וגם ברח? לא שווה את זה, אמא? מה לא? אם הוא אימץ אותו... אז למה הוא ברח? זה יכול לקרות. את לא חושבת שלתוכי יש בעיה? אם הוא נדרס? איך תוכי יכול להידרס? זה אומר שהיה לו בעיה. אמא, למה תסתכל לי בבית מאוכזב? אני צריך הכל לדבר. מה? אני מבטיח לך שאם מסעית הייתה דורסת את התוכי הזה, לא היה נשאר ממנו רקיק, לא היה נשאר ממנו כנף. יכול להיות שזה המראה של המסעית, לא משהו. לא, לדרוס זה עם הגלגל לפי דעתי. זה המשמעות של לדרוס. טוב, אמא, אוהב אותך. לא, אני לא אגיד לה שהתוכי אוטיסט. אמא שלי תיקס עליי. וואי, צ'אט, הרגתם אותי. איזה לייב טוב היום, צ'אט, איזה לייב טוב. יאללה, צ'אט, רוצה לסיים את זה ולהתחיל לשחק. אני אוהב את המסגרת, זה מה זה שומר עליי, אני חולה על זה. גם המורות, הן מאוד אוהבות אותי ואני אוהב אותן. לא יודע, אני אוהב את הבית ספר, כאילו זה מוזר שילד אומר את זה, אבל אני אוהב. אתה מגיע כל יום למקום, זה מאוד שונה ממה שאני עושה פה. למקום כאילו... תראה, שאתה מגיע אליו כל יום, וזה אותו מקום. כל כך הרבה מילים בלי תוכן. זה אני אוהב את הבית ספר, זה כאילו... אתה מגיע לבית ספר כל יום, זה כאילו... אני אוהב את הבית ספר, זה מוזר שילד אומר, אני אוהב את הבית ספר. זה כאילו... אני לא שופט. תודה רבה לאומר ביג על ה-17.90, אחי, מעריך את זה ים, אחי, תודה רבה. וזה... אותם אנשים, וזה... יש לך זמן... אחי... אבני, תעלה את זה כסרטון, היה פה בצחוקים. אוהב אותך.